נכתב הרבה אחרי, ולפני המלחמה. אבל גם הטקסט. ההורים שלי עוברים דירה. לוקחים גיטרה את הזיכרונות. לא רוצו לחכות שאני אבוא לקחת את הדברים שלי. או שהם חיכו 12 שנה ולא באמת רציתי לבוא. בכל מקרה, הם הביאו לי את חדר הילדות שלי, ארוז בתוך 10 שקיות זבל מתפקעות. ככה היה להם נוח לארוז, כאילו לגיטימי. שקיות זבל מהסוג הדק, כל אחת מהן כזה נקרעה קצת במעבר. זה כנראה באמת זבל, כנראה כבר לקחתי מהם כל מה שהייתי צריכה. כמה אפשר להחזיק את הפנטזיה של כאילו למצוא שם משהו שחשבתי שאיבדתי? אלרגיה, ועדיין הכל התחיל לגרד לי ואני אצטרך לברוח החוצה שוב. שאלו אותי מה לעשות עם הפסנתר האוקראיני שתקוע רבע טון מתחת. המלצתי על גריטה שיבוא מכוון, ייקח את החלפים, נשאיר לי את השלדה, נעשה משהו דקורטיב. תראו, סך הכל פריבילגיה, כן? צורה מכובדת לעזוב בית, מדינה, עולם. לא יודעת, נראה לי לא הכי אקולוגי, אבל גם אני קנה לי גליל שקיות זה וליתר ביטחון. מאותו סוג, זה בסדר שיקרה קצת.